היי, אני לימור אלוני סגל, והיום אני אראה לכם מראה מיוחד לשפתיים Mix and Mash. נשתמש בשני צבעים של ליפסטיק, בתוכם ובטכניקה מיוחדת כדי ליצור מראה עמיד עם הפתעה קטנה בסוף. אני משתמשת עם עיפרון וויל ביחד עם ליפסטיק פינק פלייד במרקם מט. הטכניקה המהירה והפשוטה ביותר לעשות את זה, ולטבול את העיפרון לתוכם השפתיים בליפסטיק עצמו, להתחיל ממרכז השפה, מכיוון שהעיפרון עוזר גם לפיגמנט להיראות יותר, וגם גורם לליפסטיק להיות עמיד יותר, כדי ליצור עניין ולעשות את המיקס אנד מש שלנו, אני לוקחת ליפסטיק דיבה, שהוא ליפסטיק כהה יותר, ואני מתחילה עם הצבע מהחלק הפנימי של השפתיים, ומתקדמת כלפי חוץ. זה יוצר לנו עניין בשפתיים, הגוון שיוצא, גוון פלמי, מאוד מחמיא. כמה שאני מוסיפה ממנו יותר, הצבע הוא כהה יותר. כשאני מגיעה לקצה השפה, אני מוסיפה עוד קצת מהליפסטיק שלי ומסרטטת את קווי המתאר של השפה. הטכניקה הזאת עוזרת לי להגיע למראה שפתיים מושלם ברגע, בלי להתאמץ יותר מדי, ועדיין גורם לליפסטיק להיראות ולהיות עמיד לאורך כל היום. לשלב האחרון, כדי ליצור באמת אפקט מיוחד, אני מוסיפה פיגמנט שנקרא ונילה. אני מתחילה מהמרכז, ממש בתנועות של תפיחה, ולאט לאט אני יכולה עם השאריות לעבור לצדדים. אפשר לשחק עם המראה הזה מיום לערב, או פשוט להפוך את הליפסטיק שלך לליפסטיק שכולם ישאלו מה יש לך על השפתיים. וזה המראה שלנו ל-Mix and Mash.